בעזרת השם, כן, כפי שאמרנו, אנחנו כבר 6 שנים לפטירת מור אבינו עליו השלום, שכולם כמובן מכירים אותו, והמקום הזה, הוא ייסד אותו, הוא המייסד של המקום הזה. הוא אמר לי אתמול, אמר לי, תגיד לי, מתי ההילולה של מחר ההילולה? חשב על ההזכרה, אמרתי לו, זה לא, ההזכרה של מור אבי. הוא אומר, כן, זה לא כמו הילולה, זה כמו הילולה. מה הילולה? זה צודק האמת. אלו אנשים כל כך מיוחדים באמת, ברוך השם, הפעולות שלו פה בעולם הזה ממש מסר נפש על המקום הזה. אני זוכר שהיינו, קיבלנו את המפתח של המקום, הוא רק שמע שהמפתח נמצא, מיד אמר להתקשר אליי, הייתי בכולל, הוא אומר עכשיו המפתח, אני הולך להביא אותו עכשיו את המפתח. לא היה דווקא למפתח בשביל סתם, אלא היה לו שאיפה, היה לו רצון, אחרי שהוא סיים את העבודה שלו. אחרי שהוא סיים את העבודה שלו, יצא לפנסיה, ברח מהעבודה הזאת, העבודה משחררת, מה שנקרא. אחרי שהוא ברח משם, הוא קיבל על עצמו להתחיל להתעסק בקדשים, להקים מוסדות של תורה, וברוך השם, המקום הזה כבר למעלה מ-20 שנה, המקום הזה פעיל, יש כאן הרבה פעולות, גם בכנסת פעיל וגם כמובן המקום עצמו, ויש כאן כולל אברכים, מהבוקר עד הערב יש תפילות כאן, גם בחגים. ברוך השם, שיעורי נשים, יש כאן גמחים, קיצור, המקום ברוך השם פעיל, והכל כמובן הכל נזקף לזכותו, שהוא בעצם, הוא כאן השקיע במניה הזאת, והמניה הולכת ועולה ממש מיום ליום, אפילו שלא נמצא בעולם, סוף כל סוף, הפעולות שלו ממשיכות. פעולת צדיק לחיים, הפעולות שלו ממשיכות, ואנחנו רואים, ברוך השם, שמתקדמים גם בלימוד כאן, האברכים כאן לומדים, ונבחנים לרבנות, וברוך השם, יהיה רצון, יהיו גם הוראות בישראל, וגם עובדים על המידות, מנסים לעבוד על המידות, לגן המידות וכו'. בקיצור, הכל נזקף, כל דבר, כל לימוד שיש כאן, כל פעולה שיש כאן, אדם נמצא. יודעים, יש מה שנקרא היום, יש כזה טרנד שנקרא הכנסה פסיבית. שמעתם על זה? שמעתם? זה הרבה מכירים את הדבר הזה. מה זה הכנסה פסיבית? זה שאדם יושב בבית שלו, והכסף נכנס לו, הוא משקיע בכל מיני מקומות נכונים, והוא לא צריך יותר מדי לעשות שום דבר. הוא לא צריך להיות בקיא בשום עניין, בשום דבר, פשוט הוא יושב, והכסף נכנס לו כל חודש. ככל שהוא משקיע יותר, הכסף נכנס יותר. אתה חנות באקספרס. מי שרוצה, בכל מיני מקומות כאלו. מי שרוצה יכול לבוא אחרי זה אליי, אני אסביר לו איך עושים את זה. אני לא בפנים, אל תדאגו. אבל סוף כל סוף, אבל ברגע שאדם כבר נכנס, עולה על הגל מה שנקרא, יכול להיות לו הכנסה חופשית, יכול להגיע לסכומים גדולים מאוד. אז זה גם כן אותו דבר. אחרי שאדם נפטר מן העולם, אם הוא השקיע פה בעולם הזה, במקום הנכון, גידל את הילדים שלו לתורה, וגם כן כמובן הוא בעצמו עסק בתורה, ואם הוא כמובן זיכה את הרבים בכל מיני עניינים ודברים, אז זה ההשקעה הגדולה ביותר, ויתהלכך תנחה אותך ושומרך לשמור עליך, והקיצות היית תשיחך. זה בעצם ההשקעה הגדולה ביותר של האדם שמשקיע בדברים ובזיכוי הרבים. ולכן אפילו שעכשיו כבר 6 שנים, על פניו 6 שנים, הוא נמצא בעולם האמת, אין כאן איזה פעילות פה בעולם הזה, על פניו. אבל זה לא נכון, כל מה שיש כאן, לכל זה בא מכוח כוחו, ולכן המניה הולכת והולכת. אין סוף לשכר הגדול שיש למי שבעצם משקיע במניות האלו, בלימוד התורה, זיכוי הרבים וכו'. אז לכן, ברוך השם, הוא זכה הדבר הזה, ואנחנו משתדלים כמובן להמשיך את דרכו בעניינים האלו, בהמשך לזיכוי הרבים,
לראות לנו לזכה אותו לקדוש ברוך הוא להמשיך עד נצח נצחים, לזכות את הרבים כמה שנוכל בעזרת השם. רבותיי, לפני אנחנו את הסיום אנחנו נעשה יותר מאוחר, סיום של כל הש"ס משניות, ברוך השם. אנחנו השתתפו כמובן גם האברכים של הכולל וגם חלק מהקהילה כאן ובכל מיני ישיבות, ובקצור לקחו על עצמם, זה היה בזמן קצר, בהתראה קצרה, זה לא, אנחנו לא שנה לפני כן מתעסקים בזה, בהתראה קצרה, וכאן האברכים למרות שהיה להם מבחן שבוע שעבר וגם השבוע היה להם מבחן, היו עסוקים בחזרות לקראת המבחן ברבנות הראשית, אפילו אחי לקחו חלק גדול מהם, לקחו כל אחד משניות, שם רשימה תלויה שם, כל אחד לקח איזה מסכת אחת והתעסקו ולמדו את זה בהבנה כמובן. ועוד אנשים גם מחוץ לבאר שבע, אנשים מחוץ לבאר שבע, והצד השווה שבכולם, שברוך השם, אנחנו עושים היום את הסיום הזה, וכמובן הסיום של הלימוד של הש"ס הזה, הכל ייזקף, וכל מי שלומד, כל גם מי שנמצא בסיום עכשיו, וגם כן לכבודה של תורה, אנחנו גם נמצאים היום בזמן של, כן, בפסח שני, ליל פסח שני, וגם כן זה יום טוב, וכמו יום טוב, בזמן שהבית המקדש קיים, היו מקריבים קורבנות בזמן הזה, נשאר ממש כיום טוב. ולכן גם לא אומרים את החנונים, עצם זה שלא אומרים את החנונים זה כבר יום טוב. אז זה לא אומרים את החנונים, כבר אומרים מנחה לא אומרים את החנונים, מחר גם לא אומרים את החנונים, שבת ודאי שלא אומרים את החנונים, זה יום מעריכתא, אחרי זה אנחנו נכנסים לרבי שמעון וכו' שגם כן זמנים שלא אומרים את החנונים. בקיצור, זה כל מיני, זה זמן ממש מיוחד, הפטירה שלו הייתה בשבת, כמו השנה, התאריך שלו, ט"ו באייר, זה היה בשבת. כולנו זוכרים את היום הקשה הזה, זוכרים, אנחנו היינו שם, אבל בפטירה שלו אף אחד לא היה, חוץ מהקדוש ברוך הוא, שהוא טיפול בו אישית, כמו משה רבנו שזכה לטיפול אישי מהקדוש ברוך הוא, ויקבור אותו בגיא. ככה גם כן הקדוש ברוך הוא התעסק איתו לבד, אף אחד לא היה איתו, אף אחד לא היה בקרבתו, הוא היה לבד, פשוט, הוא והקדוש ברוך הוא לבד, כמו שבחיים חיותו, הביטחון היחיד שהיה לו זה בקדוש ברוך הוא לא בטח באף אחד. לא בטח באף אדם, בשום אדם, בשום כלום, לא בנו הילדים שלו, בכל שכן, לא באנשים אחרים, או לא לנשר חיסנה ולא לברילאים סמיכנה, אלא בלעד דשמיא. רק בקדוש ברוך הוא היה לו ביטחון כל כך גדול בקדוש ברוך הוא, היה מאמין בו, משתבח שמו לעד, ולכן גם כן, הוא נפטר לבד. לצערנו זה היה, אבל הוא נפטר לבד. וזה ביום שזה היה, כן, בליל שבת זה היה, וגם עכשיו, השנה, וגם כן יוצא ההזכרה שלו בשבת, הקדמנו את זה כמובן לעכשיו, וזה יוצא גם כן, גם בגלל של רבי מאיר בעל הנס, ככה על פי המסורת, שזה גם כן הזמן שלו של רבי מאיר בעל הנס, הוא תמיד, הפטירה שלו יוצאת בין רבי מאיר בעל הנס לבין רבי שמעון בר יוחאי. והוא כל כך היה אוהב את התנאים, בכלל את רבי שמעון בר יוחאי, את הזוהר הקדוש, שהיה כל הזמן קורא זוהר, ובכלל יש איזו הקלטה של שיחה שלו שהוא מדבר על התנאים האלו, ממש בתקופה הזאת, לפני ההילולה של הסבא, הוא מדבר עם אחת הדודות, אחת האחיות שלו, שזו לחיים טובים, לא זוכר בדיוק מי זו הייתה, ויש הקלטה שהוא מדבר בערגה כזאת על התנאים, מדבר בערגה כזאת על התנאים, או ממש, הוא רק היה מדבר עליהם, ולהם היה יורד לו דמעות שהוא מדבר על התנאים. כל כך היה אוהב את התנאים, ורבי מאיר בעל הנס, ורבי שמעון בר יוחאי, ולכן הוא זכה שהוא בדיוק בזמן הזה בתווך, שבין רבי מאיר ובין רבי שמעון. בכלל, החודש הזה חודש אייר, זה חודש פטירתם של צדיקים. כל החודש הזה מלא פטירה של צדיקים. ידוע שהצדיקים היו מתפללים לעבור את החודש הזה. צדיקים שיודעים שהם צדיקים. היו אומרים, ברוך השם עבר החודש הזה, למה זה חודש של הצדיקים? ממש מההתחלה שלו עד הסוף, רבי חיים חומרי גם כרבי סוסו הכהן, היה לפני יומיים. כן, יש לנו גם כן רבי בען, יש הרבה בקיצור. רבי מייס הכהן, גם כן משהו בזמן הזה. איך? עשו חג שבועות. שבועות גם כן, זה סמוך, הכל סמוך, סמוך ונראה. ויש עוד הרבה, הרשימה לא זוכר אותה כאן, אבל יש רשימה גדולה מאוד של מור זקננו, עליו השלום, כ"ח באייר, הסבא, אביו, עליו השלום, שגם כן בכ"ח באייר, עוד שבועיים בדיוק ההילולה בעזרת השם. עוד שבועיים אנחנו נתראה כולנו בעזרת השם, בשמחה, בעזרת השם בהילולה של הסבא, שכמובן הוא היה בשבילו, עכשיו זה היה התעוררות, הזמן הזה, זה לא לחינם, הפטירה שלו בזמן הזה, שבועיים לפני ההילולה של הסבא. הוא תמיד היה ממש ממריץ, רק מגיע הזמן
של ההילולה מיד, יאללה, מה קורה? מה עם ברכת השנה? יאללה, מה עושים? מה מתחילים לזיז? ממש, הוא היה מחיה, ממש מחיה את העניין, כל כך היה לו חשוב העניין הזה של ההילולה של הסבא, כן, מקום של תורה וכו' וכו', ולכן הוא היה פשוט מוסר נפש על הדברים האלו, וברוך השם הוא רואה את הפירות שלו היום, יש לימוד תורה, יש כאן ברוך השם שיעורי תורה, יש כאן דברים שבקדושה, הכל כמובן נזקף כן לזכותו. אז כפי שאמרנו גם בסיום של הש"ס משניות, גם כן נזקף לזכותו את השם. אנחנו כל שנה עושים סיום של איזה משהו. בשנה הראשונה עשינו סיום של כל הש"ס הבבלי, זה דבר שהוא לא פשוט. הש"ס הבבלי זה לא דבר שהוא פשוט. 37 מסכתות שיש בהן גמרות, גמרות אחת אריך, אחת קצר, אחת בינוני, יש גמרות ארוכות, יש קצרות, דבר שהוא לא פשוט כל כך. עד באותה תקופה גם נפטר, באותה שנה נפטר הרב בקי דורון, הראשון לציון, הרב בקי דורון, והם גם רצו לעשות סיום של המסכת, של הש"ס, והיה קשה, אפילו למרות שהוא היה הראשון לציון, היה קשה מאוד לעשות את זה. התקשרו אפילו, אני גם התלקחתי מסכת אחת, כל כך קשה להשיג, לסיים את הש"ס. ברוך השם זכינו בשנה שלו, לסיים את הש"ס גמרא, וכל שנה אנחנו מסיימים איזה משהו, אם זה ש"ס משניות, פעם אחת את הזוהר, ש"ס, כן, את כל הסיום, את כל הזוהר הקדוש. וכן זו הדרך, הכל נזקק כמובן, כמו שאמרנו, הכל לזכותו. אם ירצה השם בסיום של הש"ס משניות שנה, אנחנו קצת נרחיב עליו גם כן קצת יותר, על המידות שלו, של האבא, עליו השלום. ואנחנו רוצים עכשיו, לפני שאנחנו נמשיך לשמוע דברים מתלמידנו היקר, הגאון הרב ישעיה אורן, הוא ראש הכולל כאן אצלנו, הוא מדריך את האברכים, מכין אותם לרבנות, נבחנים לרבנות, עובד איתם ממש, איך אומרים, עקב בצד גודל, ממש מדריך אותם גם בעצות טובות. הוא בעצמו גבר הרבה, הוא נבחן ברבנות, בהרבה מבחנים, עוד מעט את השם. בקיצור, הוא נבחן בהרבה מבחנים, תלמיד חכם גדול, גם במידות, ברוך השם. גם כן הוא נמצא עכשיו בשנה של אמא שלו, אמא שלו נפטרה לפני כמה חודשים. הוא נמצא גם כן בשנה של אמא שלו, אז יראה שגם הדברים יהיו לנשמת האמא עליה השלום. ונשמע כמה דברי תורה, כמה דברי חיזוק ממנו, ונזכיר את השם לגאולה שלמה, אמן כן יהי רצון. ברשות מורנו ורבנו הרב הגאון הרב חיים קלוטר שליט"א, ראש המוסדות, ברשות הרבנים, תלמידי חכמים, קהל קדוש, שהדברים יהיו לנו משמעת רבי יוסף בר שמחה. בשבת בעזרת השם אנחנו נקרא פסוק שהוא נראה קצת תמוה, לא מובן. בפרשת אמור התורה מצווה שור או כסף או עז כי ייוולד, והיה 7 ימים תחת אמו, ומיום השני והלאה ירצה לקורבן אישה להשם. פשט הפסוק רבותיי, שברגע שנולד שור או כסף, שזה כבש או עז, אז אי אפשר להקריב אותו מיד, אי אפשר להקריב אותו קורבן מיד. 7 ימים הוא צריך להישאר אצל האמא, ביום השמיני הוא כבר ראוי להקריב קורבן. אבל המדרש תנחומה שואל שאלה. אומר המדרש, מה זה שכתוב שור כי ייוולד? הרי בשנה הראשונה הוא לא נקרא שור, איך אמור להיקרא? עגל. בשנה הראשונה הוא עגל, ומהשנה השנייה הוא נקרא שור או פר. אז מה זה שכתוב שור כי ייוולד? כמו שנגיד עכשיו, נולד, הישיש הזה נולד, שייך להגיד, קודם כל תינוק. אז איך? המדרש שואל, איך אתה אומר לי שור כי ייוולד? צריך להיות עגל כי ייוולד. אז חז"ל אומרים, למה הקדוש ברוך הוא כתב בתורה שור כי ייוולד ולא עגל כי ייוולד?
כי הקדוש ברוך הוא לא רצה להזכיר לעם ישראל את חטא העגל. המדרש, הלשון של המדרש אומר ככה: שור נולד ולא עגל נולד, אלא משום דכתיב ויעשו להם עגל מסכה, לפיכך קראו הכתוב שור ולא קראו עגל. אומרים חז"ל, באמת היה צריך להיות כתוב עגל, אבל הקדוש ברוך הוא לא רצה לבייש את עם ישראל, אז הוא קרא לו שור. אז יש פה פלא גדול מאוד. הרי עם ישראל כתוב ויעשו להם עגל מסכה. חלק מהעם חטא בחטא העגל. אז מה העניין לא להזכיר? התשובה, לא לגרום ביוש או איזשהו קצת צער, להזכיר דבר רע לעם ישראל, אז הקדוש ברוך הוא חיסה עליהם. הרב אהרון מרגלית סיפר סיפור שהוא היה פעם אחת חיכה בתור בסופר. הוא המתין בתור לסופר, בקופה, ולפניו הוא אומר, היה איזה אברך צעיר. היה לו לאותו אברך שתי מוצרים, סימילר שזה מאכל לתינוקות, וטיטולים, חבילת טיטולים לתינוק. אומר הרב, אני מסתכל, ואז אני רואה אותו שהוא לפניי בתור. אבא שלו. אני רואה שהוא לפניי בתור, ופתאום הקופאית התחלפה עם קופאית אחרת. היה לה הפסקה. התחלפה הקופאית, ואני רואה את אותו אברך יוצא מהתור, מחזיר את המוצרים ויוצא מהחנות. אומר, הסתכלתי, אמרתי, מה קרה? סיימתי את הקנייה שלי בסופר, אני יוצא החוצה, ומי אני רואה בחוץ? אותו אברך. מחכה, ממתין. אומר, שאלתי אותו, תשמע, מה, לא הבנתי, היית בתור, יצאת, מה קרה? למה אתה מחכה? הוא אומר, לא משנה, הכל שטויות. הוא אומר, לא, אם זה לא לשון הרע, אני אשמח אם תספר לי, אני אוהב לבחון דברים, אני אוהב לראות דברים. אמר לו, טוב, אני אספר לך. באתי לרכוש שתי מוצרים לתינוק, טיטולים, סימילק. כשאני מחכה בתור לקופה, פתאום אני רואה שהקופאית הראשית התחלפה ובאה מחליפה, ישבה במקומה. הקופאית הזאת, אני יודע שכבר כמה שנים שאין להם ילדים. אמרתי לעצמי, סוף סוף, אם הייתי עושה קנייה גדולה, אז זה היה מובלע, טיטולים. אבל כשאני בא עם שתי מוצרים, שהם שתי מוצרים לתינוקות, גם אוכל וגם טיטולים, חששתי שאם היא תעביר לי את שתי המוצרים האלה, קצת תצטער מזה, כי זה אחר בזה שאין לה ילדים. עוד רבע שעה, 10 דקות התחלפו הקופיות בחזרה, ותחזור הקופאית עם אז אני אכנס, ואז אני אקנה. לא ביג דיל, לא קרה כלום, 10 דקות, רבע שעה. אומר הרב אהרון מרגלית, אני הסתכלתי עליו, התרגשתי, בחור צעיר, אברך, ממהר, ובכל זאת כמה הוא חס על שלא תצטער הקופאית הזאת, אפילו בגרמה. אומר, התרגשתי. רבותיי, את המנוח עליו השלום לא זכיתי להכיר אישית, אבל את הבנים שבדו לחיים טובים וארוכים אני מכיר ברוך השם מצוין. וכל מי שרואה יודע שיש פה ברוך השם ממורנו ורבנו, וגם הרב אפרים וגם הרב רן, יש הרבה תורה, יש הרבה יראת שמיים, ואני חושב שיש דבר שהוא מאוד מאוד מאפיין אותם, זה הרגישות לזולת. המחשבה איך אני מתנהג לפלוני, איך אני מסתכל, איך שלא יפגע מישהו. זה דבר שכל מי שרואה את המקום רואה את זה.
הבא. זה ניכר מאוד. בוודאי ובוודאי שזה נלמד מהאבא. ברוך השם שהעניין הזה של רגישות לזולת זה לא נשאר רק בחיק המשפחה, זה גם מקרין למקום כולו. כל המקום הזה מושתת על מידות טובות, רגישות לזולת, אדם לחברו. וכראיה לדבר אני אספר לכם מעשה קטן שקרה פה, שלא כולם אולי יודעים, אבל רק שנבין מה זה מקום שמתנהל על פי מידות טובות, על פי יראת שמיים. לפני כמה שנים האברכים, ברוך השם, באמת, לומדים פה בלי עין הרע. הרב מעודד אותם, רואים רק את הרב, זה כבר... והם נבחנו במבחנים מהרבנות הראשית. אחרי 3 חודשים, קיבלו תשובות. מתוך בערך, 15 אברכים, כולם ברוך השם עברו. זה לא מבחנים קלים, מבחן קשה מאוד. כולם עברו חוץ מאחד. חוץ מאברכים. האברך הזה הוא כבר, מזה אני רוצה לעצמי להגיד, האברך הזה לא איתנו, לא בגלל שהוא לא עבר, כן? אבל בשידור חי, מה שנקרא, כולם בדקו וכולם רואים, כולם עברו, חוץ מאחד. מה אמור לקרות במצב כזה, רבותיי? שמחים, עמלו קשה, לחזור ולשנן. ומיד נתקבלה פה הוראה לאברכים שאף אחד לא יראה שום שמחה ושום התלהבות כשהאברך הזה נמצא. שהוא לא יצטער. קיבלו את התשובות. זה לא פשוט. אדם שתומך במקום שכזה צריך לדעת, צריך לראות מה זה ללמוד ומה זה לחזור ולחזור ולשנן ולשנן. כמות חומר, רק הלכות שבת 104 סימנים בערך. הלכות שמחות בערך 50 סימנים. אז צריך לשמוח עכשיו. עברנו. אבל כל האברכים אמרו להם, תשמעו, לא להראות שמחה לידו, שהוא לא יצטער, זה לא יפה. זה רגישות לזולת וזה מה שמושתת על מידות טובות. אז ברוך השם שהמקום הזה גם מקום של תורה, גם מקום של יראת שמיים, אבל גם מקום שכל כך משקיעים במידות טובות ורגישות לזולת. יהי רצון בעזרת השם שאנחנו נזכה לתחיית המתים במהרה, לראות בניין בית המקדש במהרה בימינו אמן. חזק וברוך, אדוני היקר, גאון רבי ישעיה, הקדוש ברוך הוא ימיו בטוב, שותף בנעימים בעזרת השם, ימשיך לעמוד על המשמר, שמחה ובטוב לבב, אמן כן יהי רצון. קהל קדוש, נשמע גם קצת דברים, מדנו היקר, חברותה הוותיקה, הוותיק שלנו. היינו 10 שנים חברותה, למדנו ביחד, גם את המבחנים לרבנות ועוד הרבה דברים, ואנחנו עד היום ברוך השם בקשר. רבי דוד משתדל כל כמה זמן שמרגיש שקצת איזה נתק ומיד מרים טלפון, מה קורה איתך? מה קורה איתך? יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יאריך ימיו בטוב, שנותיו בנעימים גם כן, יגיד, הוא מכיר את האבא כמובן, יגיד כמה דברים לחיזוק וכבוד. מסתערבים דייתם. רק שהיועמ"ס יפתור להיכנס. כן, רבותיי היקרים, ערב טוב לכולם, יישר כוח שככה הגעתם, גם כבוד עם הנפטר רבי יוסף היקר וגם עם המשפחה היקרה, ברשות הרבנים.
הרב חיים, השם יאריך ימיו בטוב ובנעימים, הרב ישעיהו, וכל הרבנים והקהל הקדוש. אנחנו נאמר כמה מילים בקצרה לעילוי נשמתו של רבי יוסף בן שמחה, שחסר לנו, זכינו להכיר אותו אישית, ובאמת אישיות גדולה, יש הרבה מה ללמוד ממנה. כמו שהרב אמר, 10 שנים ביחד היינו ממש יום ולילה לומדים, חבר טוב בגימטריה 227. זה ברכה, אותה גימטריה, ברכה זה 227. זה חשוב, חברות טובה זה דבר נפלא, זה דבר חשוב ונשגב, אתה מתחזק כל הזמן, אתה לא לבד, טובים השניים מן האחד. ולכן הייתי גם, יש את חבר כל כך טוב כמו אח, אז אתה גם מכיר את כל המשפחה, את ההורים היקרים, את האחים, את כולם אתה מכיר, ואתה באמת מתפעל ולומד. אז אני אומר, רבותיי, גם פה אתם זכיתם גם להכיר, הוא נמצא פה כעת. אומר הזוהר הקדוש שהנשמה של הנפטר כל שנה ביום האזכרה יורדת מן השמיים, יש לה אישור, והיא משתתפת בדברי תורה, בברכות. זה עושה לה הרבה נחת רוח לנשמה, לראות את כולם מתכנסים, מתחזקים, והיא מתפללת עלינו. יותר ממה שאנחנו החיים מתפללים על הנפטרים, הנפטרים מתפללים על החיים. ואלמלא רגע אחד יפסיקו הנפטרים להתפלל על החיים, העולם לא יכול להמשיך ולהתקיים. אז אין ספק שהוא ימליץ על כל אחד מאיתנו. רבי יוסף בן שמחה, י' ושמחה זה שין, זה יוצא שי. זה הש"ס משניות שכל שנה מסיימים. העתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק שי עולמות. רבי יוסף בן שמחה. למה דווקא שי עולמות? למה 310? ראיתי פירוש יפה. כמה מצוות יש לנו? תרי"ג. עכשיו 613. אם נוסיף את 7 מצוות דרבנן, זה יוצא 620. עכשיו אתה לא יכול לבד, בלי הקדוש ברוך הוא אתה לא יכול. אז חצי זה יוצא 310. שי עולמות. תהיה הסבר יפה. בכל מקרה, רבותיי, רבי יוסף היקר המנוח היה איש אמת. הוא לא היה בן אדם של פוליטיקה וצביעות וחנופה ומשחקים כאלה. הוא מה שהוא מרגיש בלב הוא אומר, ובפשטות ובצורה טהורה ואמיתית. אין אצלו משחקים, וזה דבר שחשוב לחזק. האמת זה שפת אמת, תיקון לעד. מי שאמיתי זה שמו של הקדוש ברוך הוא. יש לו הרבה שמות הקדוש ברוך הוא. אומר הרמח"ל, אבל איזה שם הוא בחר לחתום איתו? אמת. אז אם מכל השמות הוא בחר דווקא את השם אמת כדי לחתום איתו, אדם בדרך כלל חותם עם השם שהוא הכי אוהב. אז הקדוש ברוך הוא הכי אוהב את השם הזה, אמת. מדבר שקר תרחק. כתוב בספר חסידים, בא איזה אחד לרבי יהודה חסיד, אמר לו, הרב, תן לי רק משהו אחד, כי הרבה דברים אני לא אעמוד. תן לי משהו אחד, את זה אני אקבל על עצמי ואני אלך איתו. הוא אומר לו מילה? הוא אומר לו מילה, הרב, בשבועיים כמה לדאוג, רק משהו אחד, אבל גם אתה תכבד. הוא אומר, אני אכבד, אתה תכבד, לך על האמת. אתה לא משקר יותר. הוא אומר, זהו? הוא אומר לו, זהו, ואל תדאג. ואידך, זה כבר הכל יהיה בסדר. אמר, קיבלתי על עצמי, לחס לערב את היד. בערב החברים אמרו לו, תשמע, יש איזו דירה שהתפלתה, הערב יש עבודה. הוא אומר, כן, יש עבודה, בטח, אני בא. אחרי זה הוא אומר, אבל אחרי זה יגידו לי איפה היית, אני לא יכול להגיד, הייתי בדירה, אני לא יכול להגיד פה, בדרך כלל אני מוצא כל מיני, אמר לי, טוב, אני לא יכול. למחרת איזה משהו אחר, אמר מה, ואחרי זה. בקיצור, ראה שזה נעל עליו מכל הכיוונים. ברגע שאתה אמיתי, אתה מוצלח, אתה מבורך, רק ברכה יצא מזה. תתרחק מהדברים שהם לא אמיתיים. תשתדל כל הזמן ללכת בצורה של האמת. החידה פעם היה בליבורנו, התייר הגדול החידה, ובא איזה אחד, יהודי, אמר לו, תשמע הרב, יש לי פה ארגזים של סחורות בבטן של האונייה, אנחנו מגיעים לליבורנו, אני רוצה כך, תכתוב לי הכשר שכל הגבינות כמו שצריך, חלב ישראל, לא אכלו ענבים ויזבו, הכל. הוא אומר לו, לא ראיתי בלי חלב. הוא אומר לו, לא משנה, הכל בסדר. יאללה, תכתוב. הוא אומר לו, זה לא הולך ככה. זה לא תכתוב, אני לא אכתוב משהו שיראו את החתימה שלי ויאכלו. אתה רוצה להבין בדרך כלל? לא, בסדר, סיפור אמיתי. הוציא לו אקדח. אמר לו, אתה לא, פה תהיה הסוף. אני זורק אותך למים אחרי שאני יורד. הוא כתב מכתב, סיפור אמיתי.
הגבינות של מה שהם, תעודת זהות, וזה קשרות למהדרין, יאכלו ענבים ויסבעו, ויהיה רב לכם, ואני מעיד עליי, ופה הוא כתב את כל מה שהוא ביקש. ובסוף חתם, אבל הוא חתם רחוק מהכיתוב. ההוא היה מבסוט, הלך, הביא את זה לבית דין בליבון, אמר, אני רוצה תפרסמו עכשיו פליירים, וכולם בכל מקום, ראו את זה, תפסו אותו, התחיל לעקות אותו, זה שקר, וזה, בסוף הוא אומר, כן, אני הכרחתי אותו. אמרו לדיין, איך ידעת? הוא אומר, יש סעיף בשולחן ערוך, בהלכות חושן משפט, כתיבת שטרות, אסור לכתוב חתימה מתחת לכיתוב הרבה, כי הוא יכול להוסיף, וגם החזיר כשר, וגם זה כשר, וגם... הוא יכול להוסיף דברים, צריך צמוד למה שהוא כתב. החידה רמז לדיין מדבר שקר תיכה, כל זה שקר, הנה התרחקתי מכל זה, ואז תפסו אותו. הוא היה איש אמת, היה אדם צנוע, אדם פשוט, אדם שיודע מהי האמת, אדם מה מעניין אותו בחיים? מה מעניין אותו? הבית מדרש, המרכז הרוחני, בית, בית כנסת, בית כנסת, בית, לא איש של טיולים ולא איש של פיתותים, איש שיודע מה האמת, וזה מה שאדם לוקח איתו. הלילה זה ההילולה של רבי מאיר בעל הנס, זכותו תגן עלינו, אמן. אומר רבי מאיר, אדם כשנולד תינוק ידיו קבוצות, הוא אומר, אני אכבוש את כל העולם, אני רוצה את כל העולם שלי, אבל כשהוא נפטר ידיו פתוחות, לא לוקח כלום איתו, אפילו זוג גרביים, כלום לא לוקח איתו. אז מי שיש לו שכל בקודקוד, זה ככה? אז אני אתחיל למלות את הימים שלי. אני לא אתן לחיים שלי להימרח ולזמן לעבור, ולא עשיתי כלום היום, ואין לי כלום, ואין לי מטרות, ואין לי הספקים, ואין לי רב, ואין לי בית מדרש, ואין לי שיעורים. לא, יתחיל להיצמד למקום הקדוש הזה. זה מקום קדוש, אני אומר לכם. מרגישים את הקדושה, את הפשטות, את אהבת הבריות. להמשיך ככה ביתר שאת, כל מי שיכול לתמוך בכל צורה שהיא. מי שיכול כספית מצוין, מי שלא יכול כספית הוא יכול דרך אחרים שהוא מכיר, להשיג דברים, להיות שותף למקדש מעט הזה, זה מקדש מעט. וגם האנשים פה הם קדושים. אני לא אומר את זה סתם, אני לא אשקר, אני מדבר על אמת ואני אוציא שקר. אני אומר, אנשים פה הם טובים, ישרים, אנשים לומדי תורה, אוהבי השם. אני אומר באמת, אני מכיר אותם אישית, אני מכיר. לא הייתי אומר את זה ואני לא חושב בלב שלי שהם אנשים באמת טובים וישרים ורשעים. אני מאמין בזה באמונה שלמה. באמונה שלמה מכל הלב אני אומר. לכן בוא ננסה כולנו להתפלל להשם שאומר די לצרותינו. שיבוא כבר המשיח, שיקומו כבר לתחייה כל המתים עם הנפטר היקר והאהוב שלנו, שסבל הרבה איסורים. הוא לא הראה את זה. כל מה שהוא סבל, פעם אחת הוא לא אמר לי, רבי דוד, אתה יודע כמה אני סובל? פעם אחת הוא לא אמר לי. לא אמר לי, הוא סובל, הגוף והנפש, וקבר ואשתו נפטרה, וכמה דברים הוא עבר, שתק, תורה, תפילה, זה המקום שלו, החלום שלו זה המקום הזה. אז צריך להמשיך להגשים את החלום הזה כמה שיותר, ואנחנו נהיה חזקים ביחד, ונהיה מאוחדים ביחד. זה רצון המורה יתברך, שנאהב אחד את השני, במיוחד בספירת העומר, נוותר אחד לשני, ובעזרת השם ככה יבוא לציון גואל במהרה בימינו אמן. אין שום דבר. הקדוש, נעשה את הסיום של הש"ס ומיד נתפלל אחרת תפילת ערבית וגם תשובת מצווה את השם. כפי שאמרנו, אנחנו מסיימים את הש"ס משניות. המסכת האחרונה בש"ס זה מסכת אור קצין. יש הרבה עקיצות בדור הזה, חייבים לסיים. כאילו צריך להיות בקיא. וכמו שאמר כאן רבי דוד היקר, הסיום של המסכת אמר רבי יהושע בן לוי, עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק 310 עולמות, שנאמר להנחיל אוהבי יש לאוצרותיהם עמלי. אמר רבי שמעון בר חלפתא, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל על השלום, שנאמר אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. יש כאן פירוש של הרמב"ם, דרך אגב, פירוש של משניות, כן? מסכת אור קצין זה משניות. והפירוש של הרמב"ם על משניות, הוא כותב כאן, אני משה בר מימון, הדיין
כן, בר מימון הדיין, אבא שלו היה דיין, בר יוסף החכם, בר יצחק הדיין, בר יוסף הדיין, בר עובדיהו הדיין, בר שלמה הרב בר עובדיהו הדיין, זכר קדושים לברכה. התחלתי לחבר פירוש זה, ואני בן 3 ו-20 שנה. התחיל בגיל 23 לחבר את החיבור, את הפירוש המשניות של המשניות. השלמתי אותו במצרים ואני בן 30 שנה. וכמה שנים לקח לו לזה? 7 שנים. כל הפירוש המשניות של הרמב"ם, 7 שנים. שהיא שנת 1470 לשטרות, ברוך הנותן להם כוח ולא עוצמי הרבה. והוא מסביר כאן הרמב"ם בעצמו בסיום של הש"ס. הוא אומר, עד עכשיו הוא השלים, הש"ס, משניות, השלים בעצם את כל התורה הקדושה, את כל דיני התורה הקדושה, ולכן עכשיו הוא חתם, כן, רבנו הקדוש, בעצם הוא מחבר המשניות. הוא חותם בעצם בגמול, בשכר שהאדם מקבל, מי שכמובן מקיים את כל התורה כולה וכולי, את כל המצוות, אז הוא מקבל בעצם בסוף את הגמול. וזה מה שבעצם כל השאר עולמות וכולי, ולמה נקראים שאר עולמות? זה יש. להנחיל לו אהבה יש. מה זה יש? אומר כאן הרמב"ם, העונג שהגיע לאחד הצדיקים לעולם הבא כמוהו, אבל הנצחיות באותו הזמן הרי הוא ללא קץ. אלא כל נפש שזוכה לחיי העולם הבא לא תאבד לעולם. זה הנצח. דיברנו כאן, איפה, כן, רב רוני היקר. דיברנו על העולם הבא, זה בדיוק עכשיו דיברנו. ואומר, כן, והוא עניין אומרו יש, כלומר המציאות התמידית אשר אין לה קץ. כי הוא יש המציאות, ואין הוא העדר. וכאילו אמר כי הוא הווי המחילם את המציאות המוחלטת, ואין שום מציאות אמיתית אלא הנצחיות. קיצור, יוצא שבעצם אדם עמל פה בעולם הזה, ואחרי 120 את השם מקבל שכר מצוות בעל מלכה. ורק בעולם הבא זה שכר של המצוות, וגם כאן אדם מקבל כל מיני דברים, אדם עובד את השם בשמחה וכולי, יש גם שכר, רואה פירותיהם, כן, אוכל פירותיהם גם כן בעולם הזה. בסיום של בכלל, של כל מסכת, אז יש את הנוסח שאנחנו אומרים אותו, שהוא, כן, המקור שלו זה ברב ההיגאון. זה בעצם המקור שלו, הביא אותו האשכול, ודי אומרים את הנוסח הזה של הסיום, כמו שאנחנו רואים כאן, וגם כן העניין של יש שם, בפנים אנחנו מכניסים את הסרט בני רב פפא. כן, אנחנו אומרים בסיום של כל מסכת, של הש"ס כמובן, אנחנו אומרים שם, יהי רצון לפניך השם אלוקינו, שתהיה תורתך ואמנותנו, ועולמד זה וכו' וכו'. ואז פתאום אומרים חיינה בר פפא, רמי בר פפא, נחמן בר פפא, חי בר פפא, אבא מרי בר פפא, רפם בר פפא, רכיש בר פפא, סוחב בר פפא, אדם בר פפא, דרו בר פפא. זה 10 בנים של רב פפא. יש בזה דעות, האם זה, כאילו שאלו את רב ההיגאון, אמרו לו, רגע, מה זה כאילו זה 10 בנים שלו? וזה אומר, יש אומרים שזה חלק שלו, כאילו היו כמה רב פפא, זה לא כולם שלו. יש בזה כל מיני דעות, יש אומרים בכלל, ספרו פעם רב כנפסי, כמדומני, ספר איזה 40 מקומות שיש, כאילו, אם אנחנו נלך לפי הגמרות, יש לו איזה 40 בנים. קשה לומר שזה משהו טוב רב פפא. אבל בכל מקום, המפרשים באמת דנים, כן, למה זכה רב פפא לדבר הזה? שככה הבנים שלו מוזכרים שם. מה העניין? מה העניין של, כן, הבנים של רב פפא? יש אומרים שהם נגדו על קידוש השם, נהרגו על קידוש השם, ולכן, כן, ורב פפא בכלל היה עושה כאילו סיום, היה עושה סיום כל פעם, היה סיום מטה ולרבנה, שהוא מסיימים וכו'. בגלל שנהרגו לו, נרצחו לו 10 בנים שלו, אז בסיום כל מסכת בעצם מזכירים אותם, נשמתם. יש דעה כזאת שאומר. אבל יש פירוש ששמעתי אותו פעם אחת, לא זוכר מאיזה רב, אבל שמעתי אותו פירוש אומר, כן, רב פפא, זה דבר פלא דרך אגב, זה כאילו דבר שהוא, איך אומרים, קרא לי היום, וזה ממש גם מתאים קצת, זה של מור אבי עליו השלום. יש הגמרא במסכת שבת, בדף קי"ח, אומר שם הגמרא, שיש שם כל מיני ממורות של רב, כן, של רבי יוסי. רבי יוסי אומר, יהיה חלקי עם זה וכו'. והוא גם כן מביא כאן, כן, אמר רבי יוסי,
ואמר רבי יוסי, יהיה חלקי ממי שחושדין אותו ואין בו. אומר, ככה רבי יוסי אומר, אני רוצה להיות בחלק של אותם האנשים שחושדים בהם בדברים מסוימים, וזה לא נכון מה שחושדים בהם. אמר רב פאפא, לדידי חשדן ולא עבד. רב פאפא, גם אני, חשדו עליי, וזה לא היה בדברים האלה. זאת אומרת, רב פאפא הוא היה מאותם האנשים שאמר רבי יוסי שחלקי מהם. מה בדיוק חשדו ברב פאפא ולא היה פה? אין לנו כאן גילוי מילתא. אין כאן גילוי מילתא אצלנו כאן בגמרא, לא מפרשים כמובן, לא מביאים את זה כאן, אנחנו לא יודעים מה הכוונה כאן. אבל בהמשך, בדף קמ עמוד ב', אומרת כאן הגמרא, אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, אמר רב חסדא, האימן דאפשר למך נעמה דסערא ואכל דחיתא כאמר משום בל תשחית. מי שיכול לאכול לחם של שעורים, הוא יכול לאכול את זה, הוא מסביר אותו, הכל בסדר, לא גורם לו נזק. והוא אוכל לחם של חיטים, שזה יותר יקר, הוא עובר על בל תשחית, אתה יכול להסתפק במועט, למה אתה מסתפק בדבר כזה יקר? ואמר רב פאפא, האימן דאפשר למישתא שיחרא ושתי חמרא, עובר משום בל תשחית. ככה גם אומר רב פאפא, שלנו שאנחנו עכשיו עוסקים בו, הוא אומר, מי שיכול לשתות שיכר, בירה למשל, והוא שותה יין, שזה יותר יקר, גם עובר על בל תשחית. למה אתה תובס את הכסף שלך על... אתה רואה, לשתות גם כן, תכל'ס זה אותו... יעשה לך אותו אפקט, להיות בעננים, אז בסדר, תשתה שיכר, זה יותר זול. ואומרת הגמרא, הנה, אומרת הגמרא, ולאו מילתאי. אומר, אבל זה לא ככה באמת. למה? בל תשחית דגוף העדיף. הגמרא, האמת זה לא ככה. בל תשחית של הגוף הוא עדיף. מה פירוש? אם זה יותר בריא לגוף, אם אדם מבחינתו יותר כן בריא לו לשתות יין מאשר שיכר, אז שישתה יין. גם אותו דבר בינה של חיטים, כן, לחם של חיטים, לחם של שעורים. תשתה בינה של חיטים. כן, תאכל לחם של חיטים. למה? בל תשחית של הגוף הוא עדיף. בל תשחית של הכסף. עכשיו, מהרש"ל המקום כאן, הדף קמ, הוא אומר, למה רב פאפא שמי ששותה שיכר, מי שיכול לשתות שיכר ושותה, כן, ושותה יין, הוא עובר על בל תשחית. למה הוא אומר את זה? הוא אומר מהרש"ל, בגלל שרב פאפא, אומר רב פאפא, היה לו עסק של שיכר. ככה הוא אומר, היה לו עסק של שיכר, הנה, ואמר פאפא אימן וכולי, ורב פאפא לטובת עצמו אמרה, כך אומר מהרש"ל, שהוא היה עושה שיכר, ככה מופיע במסכת פסחים דף קי"ג, שאומר זה שאני התעשרתי וזה שהייתי מתעסק בשיכר. זאת אומרת, היה לו עסק של שיכר, ולכן הוא אמר את הדבר הזה. הנה, כן, שוב שם אומר, דבר פאפא אילן דעבד שיחרא לה יעתר. דברים לא הייתי מתעסק בשיכר, לא הייתי מתעשר. זה גרם לי לאושר. אז אומר מהרש"ל, מה הסיבה שרב פאפא אמר, מי שיכול לשתות שיכר ושותה יין עובר על בל תשחית? הוא מצא לטובת עצמו, שאנשים ישתו שיכר, למה? יקנו ממנו. יקנו ממנו. לא, אבל הוא ישתה משהו פחות, ולא יין. פחות... אבל שיכר, הוא ישתה שיכר. לכן הוא אומר, אדם יש לו שיכר או יין, ישתה שיכר. ככה ממליץ רב פאפא, מוציא כרוזים, רבותיי, מי שיכול לשתות שיכר, בל תשחית, תשתו שיכר. איפה אפשר לקנות שיכר? בוא אליי. זה מה שאומר מהרש"ל, לכאורה זה מה שאומר מהרש"ל. אומר הרש"ש, רבי שמואל שטרסון, עליו השלום. דרך אגב, אני אגיד לכם איזה דבר פלא היה לי היום, תכף. אז אומר, כן, הרש"ש כאן, יש את הלשון שלו, לשון מליצית קצת. הנה, אומר הרש"ש, הנה, אומר הרש"ש, תראו. ולאו מילתאי, הרי הגמרא בסוף היא אמרה, ולאו מילתאי, אלא יש לנו את זה של הגוף, כן, הקפת השחית של הגוף הוא עדיף. אומר עיין חידושי האגדות, אומר הרש"ש, תסתכלו בחידושי האגדות, מה שכתב מהרש"ל בחידושי האגדות, שפירש דרב פאפא לטובת עצמו אמר כן, שהיה עושה שיכר. ואני אומר, כך אומר הרש"ש, ואני אומר על פירושו ולאו מילתאי. אני אומר על הפירוש שלו, לאו מילתאי.
דמה יענה על רב חסדה. רב חסדה גם הוא אמר אותו דבר. מה, בכלל לא עסק של שעורים או משהו כזה? לא עסק כזה. אז אתה רואה שזה לא קשור לעניין הזה של טובת הנאה או משהו כזה. אבל זה חוזר על הכל. הוא אומר, ואולי, זה עכשיו, אומר הרשש, אומר, ואולי לזה כיוון רב פאפא לאל, מה שקראתי לכם לפני כן, בדף ק"ח, ואומרו לידידי חשדן, ולא היה בי. מה שהיו חושדים בי, זה לא היה נכון הדבר הזה. כי יש שהיו חושדים בו, כפירוש מהרשע. הוא אומר, יש חושדים בו שבגלל, למה הוא אמר, זה עדיף לבטור שלך? למה? בגלל שהוא רוצה טובת עצמו. כך אומר הרשש. כל מקום, מה אנחנו רואים מכאן? זה אחד, יש כמה מקורות שכן שמראים על דבר כזה שהוא כן, שכאילו רב פאפא כביכול, היה נראה שיש לו איזה כוונה מסוימת, אבל בסוף זה לא נכון, זה לא הכוונה האמיתית. אבל הוא רב פאפא, הוא נשאר בשלו, הוא לא אכפת לו מה אנשים חושבים. הוא היה אמיתי, אדם אמיתי, הוא נשאר בשלו ועשה את שלו. והוא היה מאותם האנשים האלו, כן, הוא אומר, אני אותם האנשים שהיו חושדים בי. היו חושדים בי ולא היה בי הדברים האלו. עכשיו רב פאפא, אתם יודעים, יש, כן, בעל הטורים כותב על מה שכתוב על אברהם אבינו. כתוב, כן, בימין בשם ויחשביה צדקה. ויחשביה לא צדקה. אז אומר שם בעל הטורים, ויחשביה 3 פעמים במסורה. כתוב לזה 3 פעמים במסורה. המילה ויחשביה, בכל התנ"ך כתוב 3 פעמים. ויחשביה, המילה ויחשביה. אחד כמובן כתוב אצל אברהם אבינו. אחד כתוב אצל תמר, ויחשביה בזונה, שכן תמר ויהודה. ואחד כתוב גם כן על כן, חנה, ויחשביה אלילי, כן, שיכורה. הוא אומר, זאת אומרת, חשבו עליה, כי עכשיו מה הקשר, הוא אומר? הקשר הוא שבגלל שחשבו עליהם, חשדו בהם, שהם, כן, שיש להם חד ושלום איזה מום או איזה משהו לא טוב, וזה לא היה בהם הדבר הזה. ויחשביה לא לצדקה, בסוף הם זוכים לצדקה. מה הצדקה שהם זוכים? מה זכתה חנה וזה? חנה זכתה שיצא בן שמואל. חנה זכתה שיצא בן שמואל אחרי זה. זכתה לבן צדיק. ומה זכתה, כן, תמר? זכתה גם שיצא למלכים. אחרי זה, פרד וזרח, אחרי זה מלכים יצא, ומלך המשיח יוצא אחרי זה ממנה. זאת אומרת, הם זוכים בזה שחושדים, אדם שחושדים בו. אברהם אבינו, כל הילדים שלו, ודאי. לא, אבל הוא אין לו עניין של... עכשיו לצדקה, כי משם לומדים, ויחשביה לא. ומי שחושבים עליו, אז הוא זוכה בסוף לצדקה. מה הצדקה שהוא זוכה? שיהיה לו בנים, תלמידי חכמים וכו' וכו'. או מלכים, או נביאים, כמו שראינו אצלם. לכן רב פאפא גם כן אותו דבר. רב פאפא גם כן חשבו עליו, כן, והיו חושדים בו בכל מיני דברים, וזה לא היה בו הדבר הזה. ולכן הוא זכה ל10 בנים תלמידי חכמים. לכן אנחנו מזכירים אותו, כן, בעניין של המסכת, 10 בנים שלו בסיום של הש"ס משניות, לרמוז שהם היו, כן, בני תורה, היו בקיאים בתורה וכו' וכו', והוא זכה לכל הדבר הזה בזכות שהיו חושדים בו ואינו. עכשיו רבי דוד היקר, עכשיו לפני כן, אם תראו, הנה זו מסכת כאן, פשוט לקחתי את זה היום כדי לעשות את הסיום, כמסכת שבת, וחיפשתי את דף ק"ח. יש את כל הדפים, חוץ מדף ק"ח. מה שאומר רב פאפא, דווקא אותו לא מצאתי. לא יודעת איפה נעלם. אמרתי, טוב, נעלם, מה אני יכול לעשות? לקחתי איזה מסכת אחרת, ושם קראתי את מה שכתוב. אבל אמרתי, להסתכל בסוף על המפרשים, מה שאומר מהרש"א וכו'. אני מסתכל על המפרשים, פתאום אני רואה בסוף של המפרשים, מהרש"א, איפה יש הרש"ש, אני רואה את הדף החסר. הדף החסר. אז לקחתי אותו, והנה אתם רואים כאן, הדבקתי אותו. שאתם יכולים לראות כאן. וזה היה בדיוק מעשיו של מור אבי עליו השלום. מעשיו של מור אבי עליו השלום, הוא היה מתעסק כאן בדברים, תראו כמה ספרים שיש להם כריכה, משחזר. היה ממש מתעסק בדברים האלו. אנחנו כאן הסרנו כמעט את הכל, את כל הדברים הישנים, הסרנו אותם. אבל אני באמת, יש לו המון דברים, אפילו כיתוב על הספריות. זה כאן מסילת ישרים, לא יודע, כאן יש גמרא, כאן יש זה, יש זכר למעשה בראשית כאן אצלי בספרייה כאן, זה עדיין עוד לא הורדנו. אבל הוא היה כל דבר כותב, מודיעים היה כותב אותו, היה לו מודיעים, וכל מיני, היה לו שבח, לא יודע, כל מיני דברים כאלו, היה כותב, אבל מיוחד, היה מתקן ספרים, הייתי רואה אותו יושב כמה פעמים, הוא היה ספר קרוע, משהו כזה, זה סידור, היום היה סידור, כל אחד תורם סידורים
סידורים, אין סוף, בואו תראו כמה סידורים יש לנו. אבל לא, היה חס על הסידורים, היה מדביק אותם, מה שצריך, עושה ומסדר אותם בצורה יפה וכו'. וזה בדיוק יקרא לי את זה היום, הקדוש ברוך הוא, ממש אחרי צהריים. זה דבר ממש לנקודה הזאת. וגם התקשר, רב פאפא התקשר למור אבי, שהיו חושדים בו בעינו, כמו שאמר כאן רבי דוד היקר. הוא אומר, היו רואים על הפנים שלו, צלתו על פניו, היו חושבים שאין לו שום דבר. חושבים שאין לו, האברכים כאן, חלק מהאברכים לא הכירו אותו, הכירו אותו רק כשהוא נפטר. חלק לא הכירו אותו. ככה בא אולי בשנה, שנתיים, 3 האחרונות, הכירו אותו כאן. בשבעה הם באו אלינו. ואמרו, ושמעו את הסיפורים עליו, מה שהוא עבר בחיים שלו, איזה איסורים הוא עבר, איסורי גוף, איסורי נפש, המשפחה מכירים את כל האיסורים שהוא עבר. אמרו, לא ייתכן, איך ייתכן? הוא ככה מחייך כל הזמן, וכל כך עבר הרבה איסורים, איך ייתכן דבר כזה? זה לא מסתדר. היו חושדים בו, ואין בו. היו חושדים בו שהוא, הבן אדם הזה, זכה בנות לפחות איזה 50 פעם, והוא כל היום עולה ושמח וזה, ואין לו שום דבר בלב, הוא עבר המון. אבל מה? זה גם כולם מבחינת אחרי שחושדים בו, ואין בו. זה היה כאן לתיבותא, הדבר הזה, הכל כאן לתיבותא. לכן רבותיי, האבא, כמו שאמרנו, הוא ינק הכל דרך אגב, וכאן דיברו, רבי שי שכן, דיבר על העניין של המידות, ואיך מקבלים את האנשים וכו' וכו'. זה הכל הוא ינק את זה, האבא ינק את זה מהסבא, עליו השלום. ינק את זה מהסבא. הסבא היה ביתן גדול, אנחנו עוד שבועיים, כמו שאמרנו, מגיעים להילולה שלו בעזרת השם, עוד שבועיים בדיוק. והסבא היה ממש מתייחס לכל אדם בענווה, בפשטות. תמיד אני זוכר שאבא שלי סיפר שפעם היה איזה מישהו לבית שהוא לא היה נראה טוב, הריח שלו היה מה שאומרים אצלנו חמשום החרפה. זאת אומרת, ברגע שמישהו עובר לידו הוא לא יכול להריח אותו בכלל. וכשהוא היה נכנס לבית של הסבא, אותו הבן אדם הזה, כל המשפחה היו בורחים, כל הילדים היו בורחים מהבית, תחבורת גרמין, היו בורחים מהבית, לא רוצים להגיע לזה, הריח לא טוב. היה גם בעל בשר אבל כשהוא היה נכנס לבית, אפילו שכולם היו בורחים, הסבא היה עומד מלוא קומתו והיה אומר, שכינה שרתה עלינו. ככה היה אומר לו, אדם פשוט. שכינה שרתה עלינו. בא, מושיב אותו, מדבר איתו, מדבר אל ליבו. מה שצריך, הכל. ואחרי היה הולך לביתו. ואחרי הילדים היו שואלים אותו, אבא, מה זה הדבר הזה? איך אתה יכול בכלל לעמוד לפניו? מה זה, זה אי אפשר. אמר להם, אתם, יש לכם בעיה. אתם מסתכלים על הגוף של הבן אדם. הוא אומר, אני רואה את הנשמה שלו. זה גדול מאוד. תסתכל על כל אדם שזה נשמה טהורה. כולם כאן, לא משנה, פרצופים של אנשים, אבל בפנים יש נשמה טהורה לכולם. ולכן אין חילוק בין הבני אדם. אני מקבל אותו כמו שהוא. לכן גם אמרתי אולי בדרך חב"ד, אנחנו נסיים בזה, 10 הבנים של הרב פאפא, הם כולם מרמזים על מור אבי עליו השלום. אפשר אולי ככה... אתה יודע, חב"ד, כן, זה לא דבר, זה לא ממש מדויק, בוא נגיד, זה לא כפתור ופרח, אבל אפשר, בוא נגיד, להעמיס את הבנים של הרב פאפא. גם פאפא, זה נראה לי אבא, לא? מה, בצרפתית? כן. זה אבא, פאפא זה אבא. אבא, אז זהו, אז זה גם מרמז על הדבר הזה. הנה השמות שלהם. אם מישהו יש לו עוד חידושים אחרים, אני אשמח לשמוע. אבל זה ככה, קודם כל חנינה בר פאפא. חנינה בר פאפא, ראשון, חן. הוא היה, תמיד היה לו חן, הוא היה חנון, הוא היה ממש אוהב את האנשים, היה לו חן מיוחד. חוץ מהפנים שלו גם היו מיוחדות. מי שזוכר את הפנים שלו, ממש מלאך השם אצל הכל, פנים מיוחדות. רמי בר פאפא. רמי בארמית זה משליך. אנחנו זוכרים בשיעורים שהיה כאן איתנו, הנה רבי אברהם האברך היקר שלנו, הוא יעיד יגיד, שתמיד הוא היה מקשה קושיות, משליך מזה, איך זה כתוב ככה וזה כתוב ככה, שיעורים, כשהיה נמצא בשיעורים, היה אקשן בשיעור. אחרי שהוא נפטר, קצת פחות אקשן, אבל אני חושב יש כאלו שגם עדיין ככה, יש קצת עדיין עוד קצת אקשן, אבל כמו שהוא היה בשיעורים, הוא קשה מאוד למצוא. אחרי זה רמי בר פאפא, רמי משליך. אחרי זה יש לנו נחמן בר פאפא, והוא היה מנחם את האנשים. כמה סטודנטים סיפרו לנו, היו גרים שם סטודנטים, כמו שהוא היה גר. הוא כמה פעמים הסטודנטים. היו אומרים, שמע, הוא בא, דיבר אל ליבנו, היה מנחם אותנו בכל מיני בעיות שהיו לנו, בכל מיני עניינים.
הוא היה מרגיע אנשים. למרות שהוא היה מלא צרות, ואין חבוש מתיר אותו בבית האסורים, אבל לאחרים היה ממש עוזר, מסייע, מנחם. אז זה נחמן בר פפא. אחרי זה יש לנו החי בר פפא. הוא היה כמו אח לצרה ייוולד. וגם כן הוא היה, יש לו אח יחיד, שיבדל לחיים טובים. זאת קלמו היקר, רבי רחמים היקר. זה אחי ואחים, רק שני אחים, שיבדל לחיים טובים וארוכים. אז הוא נקרא אח, אין משהו, אח יש לו אח אחד. אז זה החי בר פפא. אבא מרי בר פפא. אבא מרי בר פפא, היה צריך לדעת, הוא היה זורק מראה בילדים שלו, זאת אומרת, הוא לא היה מחליף לאף אדם. למרות שהוא מצד אחד באמת היה עדין בכמה דברים וכולי, אבל אם היה צריך להוכיח אותנו, היה מוכיח אותנו. רק במבט. במבט. כמה פעמים, בקיצור, כולם מכירים כמה סיטואציות כאלו. הוא, מידת האמת שהייתה בו, הוא לא יכול לכבוש את האמת. מבט ואיזה קצוץ ככה. בדיוק. אנחנו מפחדים רק מהמבטים, לא צריך דיבורים, לא צריך שום דבר, מספיק מבט כזה, אתה קולט את הכל. אתה יודע מה המצב, מיד אתה עושה חשבון נפש, מיד אתה מפשפש במעשיך ואתה מתחיל להבין את העניינים. אז זה אבא מרי, זה אבא שהוא מרי, שהוא גם כן זורק מרד התלמידים. אבא מרי. החדר רפרם בר פפא, עכשיו, הוא מצד אחד, כמו שאמרנו, היה גם כן חנון ורחום וכו'. מצד שני, לפעמים היה גם מתנהג איתנו עם אנשים שצריך, היה מתנהג איתם ממש בקושי ובמרות. אבל לפעמים גם כן היה עושה את שניהם ביחד. שניהם ביחד, כמה פעמים אני זוכר, היה מוכיח אותי על דבר מסוים, אבל היה מסיים בטוב. היה מסיים את הדיבור שלו, וכזה, אני חושב, אז עדיף לך ככה, עדיף לך ככה. בהתחלה דברים קשים, אתה לא תלמד יותר, אני אומר לך וכולי וכולי, בסוף אני אומר את זה לטובתך. זאת אומרת, תחילתו, פעם ככה, פעם ככה. וזה בבן אדם אחד, ולכן רפרם הייתי אומר את זה שלו, הוא גם רפה, וגם מצד שני מר, רם ומר, כאילו גם מעלה את הכל, זה שילוב של שני הדברים ביחד, וכן, בבן אדם אחד. רכיש בר פפא, רכיש בר פפא אפשר לומר מצד, הוא רכש, היה רוכש מצוות, ברוך השם, וגם כן יש בזה אותיות ישרך, הוא היה ישר, אדם ישר, הוא היה יושר שלנו, אז זה גם כן, גם רכש הרבה מצוות, הרבה תורה, הרבה מעשים טובים, וגם כן היה ישר, זה היה דגל שלו, זאת האמת, כמו שדיברנו כאן. סורחיו, זה תחלק אותה לשניים, סור, חוב, או חב, זאת אומרת, הוא היה בורח מהחובות. תמיד אם היה מתחייב במשהו, היה מיד משלם את זה. לא משך, יש כאלו מושכים את החובות שלהם, עידן ועידנין ופלג עידן. אתה נתן לי לפני 20 שנה, יש איזה חוב, אפשר את החוב, לזכור 20 שנה. אומר רבי חלפון הכהן, אומר מי שאשם באנשים שלא מחזירים את החובות זה הגבאים, שלא מזכירים כל הזמן לאנשים להחזיר את החובות. אז זה, בקיצור, אבל הוא מיד היה, מיד עובר לעשייתם. לפני שהוא נפטר, הוא רצה לתת, כן, 2 ברכות השנה, 2,000 שקל. הוא אומר, הוא מיד דיבר איתנו, זה היה יום שישי, אני זוכר. זה היה יום שישי האחרון שלו בעולם. אני זוכר, סיימנו גם את התפילה, יצאתי ואני שומע אותו אומר לרב אפרים שיחיה, שיהיו חיים טובים. אמר לו, תגיד, מה קורה עם ברכות השנה? ואומר, בסדר, זה השבועיים לפני הילולה. אז הוא אומר לו, בסדר, אנחנו מתארגנים וזה. כאילו, הוא אומר לו, מה יהיה? אומר לו ככה, אמר לו 2, אני לוקח 2. זה היה ביום שישי, ואז אני יצאתי, ראיתי את המחזה ויצאתי. ולא ראיתי אותו יותר, הוא נפטר באיזה שבת. וזה היה הדיבור האחרון שלו, שאני זוכר, בעניין של ברכת השנה. וכמובן, אנחנו לקחנו מהכסף שהוא השאיר. לקחנו את ה-2,000 שקל ושמנו אותם כמובן. קיבלנו ירושה של כמה מיליארדים. אמרנו להם. או כבר התעוררו פתאום כאן. בקיצור. אז סליחה שתגיד, גם היה לו הוראת קבע דרך אגב, 500 שקל הכל. ההוראת קבע הראשונה דרך אגב, יש לנו את זה, יש לי את זה אנחנו מוציא את זה במשך הזמן. יש לי את זה איך זה נקרא, בארכיון שיש לנו. יש שם את ההוראת קבע הראשונה, שהוא עשה אותה של הכולת. הוראת קבע, התפסים הישנים שלנו פעם, זה נקרא... קופי, חלק וברור. אז יש לנו את זה ממש, לא זוכר כמה זה היה. אבל בסוף ימיו היה לו הוראת קבע של 500 שקל. זה שנים מהדבר הזה.
אנחנו המשכנו את זה עד סוף השנה שלו. לקחנו ממך, הכל מהתחלה נתנו לך, לא הוצאנו משלנו. הוא חושב, גם לנו יש כמובן כאן הוראת קבע, וחלק גדול פה מהאנשים יש להם ברוך השם הוראת קבע לכולל, במקום כאן. ומי שאין לו, כדאי שיזדרץ, יעשה את זה. צריך לקחת כמה שיותר. מצוות עוד השם. בקיצור, אז זה סורחק. סורחק הוא שר מהחובות, הוא לא רוצה שיהיה לו חובות. במסע בדרך אגב, לפני שהוא נפטר, עדה סגר את כל החובות שלו. עדה בר פפא, עדה זה גימטריה, לא מצאתי כלום, אבל עדה בגימטריה 6 זה יסוד ידוע, 6 זה היסוד, וזה רומז על יוסף הצדיק. סבידת היסוד, הוא גם כן קוראים לו יוסף, והוא אמר לנו שאנחנו מזרעו של יוסף, ככה הוא אומר. אני לא יודע. ואז הוא, ובסוף יש לנו דרו בר פפא, דרו זה מלשון דירה. באמת הוא היה פה בעולם הזה, הוא היה דר פה בעולם הזה, אבל סוף כל סוף הוא לא החשיב בכלל את העולם הזה, הוא חשב יותר על העולם הבא, על העניינים של המצוות וכו'. וגם אנחנו היינו אצלו הרבה, היינו דרים אצלו הרבה. אני ככה שהתחתנתי, הייתי מגיע אצלו 10 שנים ברצף, אני עושה אצלו שבתות, 10 שנים ברצף. כל שבת, במשך 10 שנים. והוא אף פעם לא הפוך, הוא תמיד צנח לדבר הזה. הייתי דר אצלו ממש בקבע. אשתי שתחיה, והיו גם ילדים, והיינו באים אליו כל שבת. אחרי שהיה מה שהיה, התחתן עוד פעם וכו', כמובן שלא יכולנו להיות שם כמובן בשבת. הוא ממש תפס אותי פעם אחת בערב שבת, אצל הרב סוסו. הוא אמר לי, אני מבין שאתה לא מתכוון כן להמשיך כמנהגך להיות בבית. שעה אחרת בבית, זה שייך, עניינים. הוא אומר, אני מבין את זה. אני בצער, כאילו יש לי, אני לא זה, אבל אני מבין אותך. ונגמר הסיפור. אבל 10 שנים היינו אצלו. בשבח לא רק בשבילו, זה גם שבח של אשתי, שתחיה, כי הסכימה 10 שנים, לא יודע, אנשים לא מסכימים לדבר הזה, אבל היה 10 שנים. אז זה דרו בר פפא. בקיצור, סיימנו את כל 10 דברים של רב פפא, הוא רמוז בכולם, ויש לו כנראה קשר גם כן בדבר הזה, ואמרנו פפא בעצם, בצרפתית זה אבא. אז יש קשר, יש אומרים שזה גם של שורש של משה רבנו, פנים אל פנים, פה אל פה הדבר פה, זה גם בשתות, כן, פאפה, פה אל פה וכו', בקיצור, וזה הרבה רמזים בשמות האלה. כפי שאמרנו, זה האבא עליו השלום, אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, שהאבא יבוא וימליץ ועל כל עם ישראל ואת השם, ועל כל הקהל הקדוש הזה שבאו כאן, ובאו כמובן לכבודו. אנשים פשוט רצו לבוא, כל אחד שואל, מתי האזכרה שלו? כל כך אוהבים אותו, אהבו אותו כל כך, וכולם באו לבד, כמעט שלחנו פה לשם הודעות, האנשים פשוט אוהבים אותו, ובאו לכבודו. אנחנו גם כן נבקש ממנו, שתפל לכולם, כל אחד על הכלל ועל הפרט, כל אחד מה שצריך, ובמיוחד שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו, ומרדי לצרותינו, ונזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן. בואו נקרא את הסיום. אני שליח כמובן של כולם. הדרן עלה על סדר קערות, והדרן עלה בכל הש"ס,